אני מאמין שמה שמתרחש פה משנה את מציאות חיינו. אני חושב שזה זוהי נקודת ציון נוספת בפיתוחה וקידומה של מדינת ישראל, של מערכת הבריאות הציבורית, של הגליל, שיעברו השנים, נזכר כולנו ביום הזה, ביום שבו הבאנו מזור ותקווה לחברה, למדע ולמדינה. כאשר יושלם המפעל, הוא ישנה את פניו של האזור כולו, ואני מעז להגיד גם את פניה של ישראל. במקום בריחת מוחות, שיבת מוחות. הצלחתכם תהיה הצלחת ישראל. הכירו את החלוצים החדשים, צעירים, משכילים וחרוצים, חדורי אמונה ובעלי אחריות חברתית גבוהה. נציגי הדור הבא של רופאי ישראל, עסוקים בעשייה חלוצית. זה עתה יצאו הם בשליחות אוניברסיטת בר-אילן להטמין את מגילת היסוד בשטח האדמה. עליו יוקם קמפוס הקבע של בית הספר לרפואה. שמעת את הקריין? אתה קולט, אתה קולט שאנחנו הולכים לעשות פה היסטוריה? אנחנו ממש הולכים להיות הבן גוריונים של הדור הזה. וואו, לאט לאט, לא צריך להגזים. עושים היסטוריה, בן גוריון של הדור. סך הכל הולכים להטמין בחול פיסת קלף שעליה יוקם הקמפוס הקבוע של עוד בית ספר לרפואה. עוד בית ספר לרפואה. אתה בכלל מבין מה אתה מחזיק פה ביד? פיסת קלף בקופסה יוקרתית? פיסת קלף בקופסה יוקרתית. הפיסת קלף הזאת, אומר, זה המפתח לתהליך שישנה פה את פני הגליל. אתה מחזיק פה ביד משהו שהולך לשנות חיים של מאות אלפי תושבים. זאת מהפכה, זה הולך לעשות מהפכה בשירותי הרפואה, בתעסוקה. בסדר, חלוצים, הבנתי. מה שתגידי? תומר. מה? מה קרה לך? אתה מרגיש בסדר? כן, מה קרה? הצבע שלך. מה קרה לצבע ש... מה זה? מה זה? מה קורה פה? אני לא יודעת, אבל זה גם עליי. לא משנה עכשיו. בוא, יש לנו משימה לעשות. קדימה. נו, מה? מה עכשיו? לא, אני חושב ששכחתי את הטלפון שלי במעבדה. תומר, נו, אנחנו לא נספיק. שטויות, זה כמה צעדים מכאן. צ'יק צ'אק. צ'יק צ'אק. הנה זה, אמרתי לך, צ'יק צ'אק. יופי, עכשיו אפשר להמשיך במשימה שלנו? היי, מה קורה? על איזה משימה אתם מדברים? מה קרה לצבע שלכם? התפוצצה לנו מבחנה. אנחנו בדרך לעשות אירוע היסטורי. רגע מכונן, פסגת השאיפות של כל סטודנט לרפואה. אבל תומר פה לא מסוגל להגיע בזמן לשום דבר. איזה היסטוריה אתם מדברים? על הצבע שלכם? סתם לא, גאלה כאן חושבת שלהטמין את מגילת היסוד בחול זו היסטוריה. אתם אלה שהולכים להטמין את מגילת היסוד? את רואה? שום היסטוריה, סתם מגילה. שום היסטוריה? אתה מבין בכלל מה אתה מחזיק ביד? אחרי 3 שנים של לימודי רפואה בהונגריה, הגעתי לכאן לגליל, להגשים את החזון. ולהקים את הפקולטה לרפואה כאן בצפת. עכשיו אתה מבין על מה אני מדברת? מה? איזה... מה השעה עכשיו? מה עכשיו? שכחתי לגמרי, יש לי משמרת בזיו בעוד 10 דקות. מה? משמרת עכשיו? היסטוריה, היסטוריה, חברים, אבל אם אנחנו לא רוצים היסטריה, אז אני צריך להגיע לבית חולים עכשיו. במסגרת לימודיהם משתלבים הסטודנטים במחלקות בתי החולים באזור. שיתוף הפעולה המוצלח בין הפקולטה לרפואה של אוניברסיטת בר-אילן ובין בתי החולים בגליל הוא חיוני לקידום המחקר וההוראה הרפואית בישראל, מסייע רבות בקידום איכות הרפואה והשירות הניתן לחולים.